חוויית הצמצום. חוויית הצמצום, אוקיי, מה זה אומר לך? או מה את רוצה שנדבר על זה? אינטואיטיבית זה אומר לי שאנחנו נולדנו אלוהים בלתי מוגבלים, ובעצם האנושיות שלנו זה צמצום של היכולות. זה רק אינטואיטיבית. אני לא יודעת למה אתה מתכוון כשאתה אומר. אוקיי, אוקיי, אוקיי. יש מושג שנקרא צמצום. בסדר? זה מושג ש... קודם כל הוא בשפה העברית, המילה צמצום, לצמצם. אבל המונח הזה בפעם הראשונה, לפי מה שאני יודע, הוזכר בקבלה. של בשמונה שערים, של רבי חיים ויטל, הפרק הראשון, הפסוק הראשון, בפסקה הראשונה, כתוב, לא זוכר בדיוק את זה, כתוב שאלוהים כאילו לפני הבריאה היה אינסוף, ובשביל לברוא את העולם צמצם את עצמו לצד, ולא היה מקום לברוא את העולם, אז הוא צמצם את עצמו לצדדים, ועשה חלל פנוי, ובתוך החלל הפנוי הוא ברא את העולם. אז אני אסביר אותם. התיאור הקבלי, של בריאת העולם אומר, שלפני שאלוהים ברא את העולם, מה היה? מה היה לפני בריאת העולם? אז אוריך, לפני בריאת העולם, היה אינסוף אלוהים. היה כאילו רק אלוהים. עכשיו, היה כל כך הרבה אלוהים, שלא היה מקום לברוא את העולם. אז אלוהים כאילו באיזה דרך כלשהי צמצם את עצמו, כאילו דחף את עצמו ימין, השמאלה כזה, נענע את עצמו, איך שנוצר איזה מרווח, אמר, או, פה יש מקום, בוא נשים פה את הכדור. זה מה שמסופר. אף אחד לא יודע איך הוא צמצם, למה הוא צמצם, מי צמצם, זה שאלות אחרות. עכשיו, מה בעצם הרעיון של הצמצום? הרעיון הוא שכל האינטראקציה שלנו פה בכדור זה סביב חוויות של צמצום והרחבה. מה זאת אומרת? לדוגמה, נגיד, קודם כל מה זה צמצום? צמצום זה גבול. אוקיי? אתה מצומצם, אתה מוגבל. עכשיו, מצומצם זה ביחס למשהו אחר. כי הוא צריך שניים, כדי שתוכל לצמצם משהו, אתה צריך ביחס למשהו אחר. כאילו, אתה עד פה, אתה לא יכול להיות שם. אבל אם יש רק דבר אחד, אין אפשרות לצמצם. עכשיו, כל האינטראקציה פה היא אינטראקציה של צמצומים של זמן, מקום וצורה. זאת אומרת, כל זמן, כל רגע, כל נקודה של מקום, בעצם זה סוג של צמצום. זה סוג של ישות עצמאית בפני עצמה, מצומצמת, מוגדרת. עכשיו, מה זה נקרא חוויית צמצום? בדרך לדוגמה דיברנו על הקטע של האלימות. למה יש אלימות? דוגמה, נגיד בן אדם אומרים לו תשתוק, אז הוא דוקר אותו. עכשיו, מה ההיגיון? מה אתה דוקר אותו? מה אתה תשתוק? מה קרה? למה לדקור אותו? או נגיד מישהו רוצח מישהו על מקום חניה. מה ההיגיון שבזה? עכשיו, כלפי חוץ זה נראה לא הגיוני. אבל למה זה כן הגיוני? מה ההיגיון? כי כשאמרת לו תשתוק, אתה בעצם צמצמת אותו. מה זאת אומרת צמצמת אותו? אתה בעצם גרמת לו להרגיש מוגבל, להרגיש סוג של נכה. עכשיו, מה זה נכה? נכה זה מישהו שהוא מצומצם. אתה מוגבל, אתה לא יכול לרוץ, אתה לא יכול לראות, אתה לא יכול לשמוע. עכשיו, אם מישהו נולד עיוור, אז לא כל כך כואב שהוא עיוור. אבל אם הוא רעב, אז הוא עכשיו, הוא יודע מה, הוא לא יודע. זאת אומרת, הוא עכשיו כל יום שהוא קם הבוקר, הוא חווה את הצמצום, הוא חווה את המגבלה שלו. עכשיו, הרצח שמתבצע, בעקבות שאמרו לו איפה לחנות, זה לא בגלל איפה לחנות, זה בגלל שאתה השפלת אותו, אתה פגעת לו בכבוד. עכשיו, מה פגעת לו בכבוד? שאתה צמצמת אותו, אתה הגבלת אותו בחופש שלו. עכשיו, את אמרת, אנחנו נולדים, איך אמרת, אלוהים? כן, כן, אבל זה לא נכון. אני אסביר לך מה לא נכון, סתכלי, זה נכון ולא נכון. תראי, ילד קטן שנולד, באופן יחסי, הוא לא מצומצם כמו אדם בוגר. למה? כי המחשבה שלו עוד לא מקובעת לשום דבר, המוח עוד לא מתוכנת לשום שפה, אתה יכול להכניס פנימה סינית, צרפתית, פורטוגזית, עברית, מה שאתה רוצה, כאילו עוד לא הוגדר, וגם טוב ורע עוד לא הוגדר, אם אומרים לו שזה טוב למות, כאילו עוד לא הכניסו לו הגדרות. כן, אם אומרים שזה טוב למות. כן, למה לא? ילד פלסטיני לדוגמה, ילד פלסטיני איך שהוא נולד, אומרים לו, אתה נולדת כדי למות, על החיילים. לא, ילד פלסטיני נגיד. ישראלים. כן, דוגמה, נכון. וזה ככה מחנכים אותו. ובבית ספר הוא גדל ולומד, אתה תפקידך למות, וכל הכבוד, ומי שמבין, אז כאילו זה רק עניין של תרבותי, לא במעבר. בכל מקרה, האמת היא שילד לא באמת נולד אבל חופשי לגמרי. אוקיי? עכשיו, אני אמשיך לתת את הסיפור. ילד כשהוא גדל, כל תהליך הגדילה של ההתפתחות זה הצמצום, שההורים שלו מצמצמים אותו.
זה מותר, זה אסור. תלך במעבר חצייה, אל תלך מחוץ למעבר חצייה. עכשיו אל תישן מתי שאתה רוצה, לפי צמצומים זה נקרא, לפי הגדרות. והילד כמובן מתמרד, למה מתמרד? כי הוא רוצה את החופש. אבל מצד שני, ילד גם לא רוצה רק חופש, כי חופש זה גם בעיה. מה הבעיה בחופש? שבחופש גם אין משמעות. אם ילד כל היום יהיה בחופש, הוא גם מתחיל להתעצבן, למה? כי ילד מחפש צמצום, הוא גם לא רוצה שיגידו לו מה לעשות, אבל הוא גם רוצה שיגידו לו מה לעשות, כי אם לא יהיה לו שטויות, יהיה לו שום מסגרת, אז עוד פעם הוא מגיש רקנות. למה? כי משמעות זה ביחס למשהו. אם אתה מגדיר מטרה, אני רוצה משהו, אם אתה מצמצם את עצמך, עכשיו סביב זה אתה בונה אינטראקציה. עכשיו, האמת האמיתית היא שבן אדם הוא לא נולד חופשי כמו אלוהים. באופן יחסי הוא... כן, למרות שגם זה לא כל כך נכון. למה זה לא כל כך נכון? כי מהיבט מסוים הילד הוא פחות מוגבל מאיתנו, בתפיסה שלו, בחשיבה. מצד שני, אבל הוא מוגבל. כי ילד הוא מצומצם, לדוגמה, ביכולות שלו, ביכולת התפיסה. ילד לא יכול לזכור דברים, ילד לא יכול לנתח דברים, ילד לא יכול להבין דברים. אז הוא כאילו מצד אחד, הוא כאילו מצומצם. הוא מצד אחד חופשי, אבל מצד שני הוא מצומצם. זאת אומרת, אני מצומצם בכך שאני מבדיל בין דבר לדבר, והילד לא מבדיל עדיין, אבל מצד שני, זה שהוא לא מבדיל זה גם כן צמצום, כי הוא בעצם לא יודע לזהות. כאילו גם להגיד מצומצם זה ביחס למשהו, שאלה מה אתה רוצה להשיג. עכשיו, האמת היא שזה לא שילד נולד חופשי ואחר כך הוא מצומצם, עצם זה שבן אדם קיים, אין לו יכולת בחירה. זה כבר חווה של צמצום. למה? כי הקיום שלך, שאתה קיים, זאת אומרת, אני קיים, זה כבר צמצום. אני זה צמצום. מה זה אני? אני זה מה שלא אני. לא, כאילו, זאת אומרת, אני פירושו צמצום ממה שלא אני. בדיוק. זאת אומרת, עצם זה שאתה קיים, זה אומר שיש משהו שאתה לא. לכן חוויית הצמצום מתחילה בזה שאתה קיים. ברגע שהפכת, ברגע שאתה מרגיש שאתה קיים, אתה כבר מרגיש צמצום. עכשיו, מה זה הוא מרגיש צמצום? צמצום במובן של חיסרון. יתרון וחיסרון. עכשיו, מה זאת אומרת? כל דבר שקיים, יש לו יתרון יחסי. כל דבר שקיים, יש בו משהו שאין בשום דבר אחר. חייב, את מבינה את ההיגיון בזה? כאילו מצד ההגדרה שלו. יש שני דברים בעולם שמזהים ב-100%? אין. נכון? לא תביעת יעדות. לא, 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 סתם, שני דברים, שני הדפים האלה, הם זהים. הם לא זהים ב-100%. הם במקום אחר. אפילו הדף הזה, הדף הזה, זה אותו דף? זה לא אותו דף, במקום אחר, בזמן אחר, אוקיי? כל שני דברים בעולם השונים הם בהגדרה אחרת. עכשיו, הרעיון הוא שהמציאות היא מכילה בתוכה אינסוף צמצומים. המציאות הזאת היא מחולקת לאינסוף ישויות שונות שביחד מרכיבות מציאות אחת. ובכל ישות יש יתרונות יחסיים. למה? כי אם אנחנו נשמיט דבר אחד במציאות, לא תהיה מציאות לצורך העניין. כי המציאות היא סך כל האפשרויות. זאת אומרת, שאם תהיה אפשרות אחת פחות, לא תהיה המציאות. עכשיו, זה לא שאם תהיה אפשרות אחת פחות... כן, כן, לא, אבל אני מבין מה אתה אומרת. לא, תסתכלי. בפועל, המציאות היא סך כל האפשרויות האפשריות, ומתוכם חלק מתבטא וחלק לא מתבטא. אבל המציאות חייבת שיהיה בה... כאילו, אין אפשרות שיכולה לא להיות אפשרית. זאת אומרת, כל אפשרות יש לזה משמעות. היא כאילו חלק מהמכלול. השלם, השלמות, חייבת להכיל בתוך את הכל. זאת אומרת, אם השלמות לא תכלול משהו, אז היא לא מושלמת. נכון? זה הגיוני? אם השלמות... השלמות זה כל הפרצה. היא חייבת לכלול בה הכל. נכון, הכל. נכון, נכון. זה כמו שבלבן יש גם שחור. את כל הצבעים. את כל הצבעים, אבל... נכון. נכון. בערך. בכל מקרה, הראינו שהשלמות חייבת להכיל בתוכה את כל הצמצומים, ולכן בכל צמצום יש יתרון יחסי כלשהו. אבל, אף על פי כן, ברגע שאתה קיים, אז גם בכל דבר יש גם חיסרון כלשהו. כי אתה אף פעם לא סך הכל. כאילו אם אתה בים, אז אתה לא במדבר, ויש יתרונות למדבר, ויש יתרונות לים. ואם אתה, נגיד, תעשה מדבר וים, זה גם לא מושלם, כי רק ים יש לו יתרונות על גם מדבר וגם ים. אם אתה גר בקומה שביעית, זה חיסרון ביחס לקרקע. אם אתה גר בקרקע, אז אתה לא גר למעלה. אתה גר, כאילו, תמיד יש איזה חיסרון. אין...
אין שום וריאציה בעולם, אין שום צורה שהיא מושלמת. ומפה נגיד משחק ההפכים הזה שמשחקים בפיירו. רגע, רגע. אבל יש דברים ממש מוטים שקשה למצוא להם יתרון, אתה אומר ש... רגע, רגע, עכשיו תכף נראה איך מגיעים לסיפור ההפכים, בסדר? עכשיו תסתכלי עכשיו. כל המשחק של הבן אדם בחיים זה משחק של כאילו. למה זה משחק של כאילו? כי כל החיים פה הם כאילו אתה מחפש דבר מושלם. כי אם היית יודע מראש שלא משנה מה תעשה, אתה תהיה באותו בעיה, לא היית מתאמץ לשנות. נגיד שאומרים למישהו לא משנה כמה קשה תעבוד, בסוף החודש תישאר עם אותו מינוס הבן. אז הוא אומר משהו, מה לי לעבוד? מה זה ייתן לי? אין טעם. אם מתחייבים לך, לא משנה כמה תתאמץ, יישאר לך אותו כסף, יהיה לך את אותו דבר, משימה להתאמץ. עכשיו, אז למה בן אדם עובד? כי הוא מדמיין שככל שיהיה לו יותר, הוא יתקרב יותר לשלמות. אם יש בראש, אני רוצה להיות מאושר, אני רוצה להיות בריא, רוצה כאילו איזה מיתוס כזה, כאילו של שלמות, אז אתה כל הזמן מנסה לשאוף אליו, אתה רוצה להיות כמה שיותר לשלמות, אבל אין שלמות. אתה כאילו שואף להגיע לשלמות, למרות שאין שלמות. אתה לא יכול להגיע לשלמות כי היא לא קיימת. אבל אם אתה תדע מראש שהיא לא קיימת, אז אתה גם לא תתאמץ להשיג אותה, ואז אתה לא תעשה שום דבר. לכן כל החיים פה זה סביב המשחק של אני רוצה להגיע לשלמות למרות שהיא לא קיימת. ואז אתה מתחתן, נגיד, ואתה חווה שלמות, עד שאתה מגלה שזה לא מושלם. או שאתה מסיים תואר ראשון, או תואר שלישי, או פתאום נתנו לך העלאה, הורידו, זכית, לא משנה, שלמות. עד שאתה מגלה שגם זה לא מושלם. ולפעמים רע לך כמו קודם, לפעמים רע לך יותר מקודם. למה רע לך לפעמים יותר מקודם? כי קודם חשבת אולי אם יהיה לי, אני אהיה קרוב לשלמות. עכשיו אתה רואה גם יש לך בזה רע. עכשיו אתה עוד יותר גרוע, ועכשיו המיתוס של השלמות יתנפץ. מצד שני, אם בן אדם היה בטוח שאף פעם אין שלמות, אז הוא גם לא מחפש שלמות, אז הוא כבר היה בשלמות. עכשיו, ולמרות הכל, מה הבנו עכשיו? מה את הבנת מהסיפור הזה? עד עכשיו מה הבנת? מהכל? לא, עד עכשיו מה הבנת? מההתחלה? מה המסר? שאנחנו מושלמים באי המושלמות שלנו. אוקיי, זה משפט נחמד. עכשיו נראה רק איך מרגישים אותו. נכון. עכשיו, אז על האי השלמות שלנו זה יותר קל להסכים. לקבל שבכל מקום יש חיסרון. השאלה היא איך מקבלים את זה. אוקיי. משהו בתוכך צריך להתכוון לשם. השאלה איך עושים את זה. אוקיי, מה אתה אומר? אז אני עכשיו אגלה לך מה אני אומר. עכשיו אני אגלה לך מה. אל תסתכלו בעיקרון, אחרי שהבנו שבכל דבר יש חיסרון, עכשיו השאלה היא זה איך אתה יכול להיות שלם עם החיסרון, או לחוות שלמות למרות החיסרון. תסכים לקבל את זה. כן, נכון. עכשיו שנייה, עכשיו. ואז אתה הולך לאיזו סדנה רוחנית, או לא רוחנית, ואז מלמדים אותך מה לעשות כדי להיות שלם עם עצמך וכל מיני סיפורים ועניינים. הבעיה היא, החסרון שבשיטות, שאתה אף פעם לא יכול להיות שלם בלב שלם. זאת אומרת, אתה יכול להיות שלם עם המציאות, אבל זה אף פעם לא ב-100%. אתה כאילו יכול להגיד, אני אוהב את המציאות, ותמיד אתה אומר, חבל שזה לא טיפה שונה. אתה לא יכול באמת בלב שלם להיות בלי שום תלונה. תמיד לך זה תלונה. כמו נגיד בן אדם אומר, הכל לטובה, הכל לטובה, אבל לא האמת שזה יהיה אחרת. אז מה, מי אתה מרמה, נגיד? הוא אומר, אני מסתכל על חצי הכוס המלאה, והוא כל הזמן רואה את מפחד לא לראות את החצי הריק. אז כאילו, זה סוג של שקר עצמי כזה. אבל זה כאילו שאמרת. נכון, נכון. אז השאלה הנשאלת היא, זה לא רק איך להיות שלם בשלמות, זה איך להיות בלב שלם באמת שיהיה לך שלמות. עכשיו, ופה נכנס לתמונה, מי נכנס לתמונה? מה את רוצה? נחמני ברסלב. יפה, איך קישרת? ככה אני מקבלת. אוקיי, בסדר. אז בואו נכנס לתמונה רבי נחמן ברסלב, כי רבי נחמן ברסלב אמר... בואו נדבר את המהות הזאת. נכון, נכון, נכון. אז רבי נחמן ברסלב אמר, אני חי חיים טובים שאין בהם שום חיסרון, בשלמות שאין שלמות אחריה. זאת אומרת, לא בשלמות כאילו, אלא בשלמות 100% שלמות, אבל רבי נחמן אמר שלמות יש רק להשם יתברך. רבי נחמן אמר שלמות יש רק לאלוהים, ובלעדיו הכל חסרים. אם אתה לא אלוהים, אף פעם לא תהיה באמת מרוצה. אבל הוא אמר, ומי שנכלל בו, מי שהופך להיות אלוהים, יש לו שלמות כמו של אלוהים. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תראה,
לא משנה איך צועק את הגלגל, אף פעם לא תהיה מרוצה ב-100% או מה שקורה פה, כי תמיד יש חיסרון. אני מחדד את זה, תמיד יש חיסרון, והחיסרון הוא אתה. זאת אומרת, זה שאתה קיים, זה כבר מפריע למהלך. ליקום. כי אתה מפריע, אתה... במקום של מישהו. נכון, נכון. נכון. עכשיו, גם אם אתה בלי גוף, המחשבה שלך היא גם תופסת מקום. כאילו אין הרמוניה, אתה כאילו כמו עובד באמצע הצומת, כאילו רכבים נכנסים, כאילו המציאות זזה, ואתה פתאום אומר אני, מי אתה בכלל? אתה לא המציאות? אתה לא חלק מהמציאות? חלק מהמציאות. תראה, יש מציאות. יש מציאות. יש מציאות. יש מציאות. מציאות פועלת, אוקיי? פועלת. פתאום מישהו מחליט, אומר, רגע, מה איתי? אוקיי, מה איתך באמת? סבר, אתה מתחיל להגיד מה איתי, מתחיל להיות ברדק. כמו היה אחד שהקים מפלגה עכשיו, הוא אמר, אני רוצה מראש חתום שאני לא, אני בקדנציה הזאת, בקדנציה הבאה, לי מותר, לכם אסור, שאף אחד לא יפריע לסיפור. עכשיו, מה הרעיון, מה זאת אומרת? הוא כאילו אומר, אני רוצה ליצור עולם משלי, שאני אהיה אלוהים, אני אשלוט, אני אלוהים. אני לא רוצה למות, אני לא רוצה להיות חולה, אני לא... כן, לא, משהו כזה לא, אבל מה שאני בא להגיד, שלמה, כי מבחינתו, אם מישהו יקפוץ לו באמצע, יגיד לו, רגע, אני רוצה אחרת. עכשיו, אלוהים ברא את העולם בשביל עצמו, נגיד. הוא לא תכנן לברוא את העולם בשבילך, כאילו, אמר רבו, בשביל הנברא. העולם היה כאן לפניך, והייתם גם אחרייך, אוקיי? הוא עושה את התכנונים שלו, ופתאום איזה מישהו אומר לו, רגע, אני רוצה תזיז את הארון שמאלה. מה אתה מפריע בכלל, מישהו? מה אתה קופץ? זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד שעכשיו מסדרים את הבית פה, פתאום הרגל, פתאום השולחן, נגיד, רגע, אני רוצה את הקיר, תדחוף שמאלה. מי אתה בכלל? אתה תעמוד פה, מה אתה מציע לי? את זאת אפשר לשים את הקיר. עכשיו, הבן אדם, בוא נגיד לדוגמה, נגיד אתה בונה איזה בניין, פתאום איזה אבן, תתחיל לזוז שמאלה, תגיד לך, לא, אני רוצה להיות שם. איך אפשר ככה לבנות בניין? עכשיו, אלוהים בנה בניין, פתאום איזה מישהו אומר לו, רגע, אני צריך, נגיד אלוהים החליט שזה יהיה חולה. אומר לו, לא, אני רוצה שהוא יהיה בריא. תגיד לי, מה אתה מפריע? מה אתה מתערב בתוכנית? אנחנו באמצע סרט, ואתה פתאום מתחיל להגיד לו, רגע, שים אותי פה, שים אותי שם, מה אתה... מה אתה מבקר? כן, אבל אם זה מבוסס על המשפט הראשון שאמרת, שאלוהים ברא את העולם בשביל עצמו, ומה אתה מפריע לאלוהים? את באמת חושבת שכשהוא ברא את העולם זה בשבילך? אני לא חושבת שהוא ברא את העולם. לא שומע בדימוי, כן, אני... לא, זה סתם בדימוי. רגע, לא משנה, אני מבין מה את אומרת. אני רק אומר, זה לא היה המטרה של הוא ברא את העולם. המטרה הייתה אחרת, להבהיר שהעולם זה סוג של אינסוף זמן ומקום שיש בו אינסוף צורות, ואתה פתאום קופץ, אומר, רגע, אני רוצה שהצורה תהיה אחרת. מה אתה מפריע? מה אתה מתבקש? יש פה איזה רצף. חלק מה... זאת האמת, מה שאת אומרת עכשיו זה נכון. השאלה אם אתה מבין את זה כשאתה אומר אני רוצה שהצורה תהיה אחרת. נגיד שמישהו גונב לך את האופנוע, דוגמה. את אומרת, מה אתה גונב את האופנוע? תחזור. עכשיו, כשאת אומרת את זה, את זוכרת, יש שתי צורות להסתכל על זה. אחד, מה אכפת לי שהוא גונב את האופנוע? זה חלק מהסרט. וגם זה שאני צועקת עליו, כי זה התפקיד שנתנו לי. הבימה אמר לי, תצעקי עליו. זה אחד. ושתיים, לא. למה הוא גונב את האופנוע? שיישאר פה. כאילו, את נכנס יותר מדי לדמות של השחקן. את כאילו כבר עכשיו חושבת שבאמת זה משנה איפה הבנוע יהיה, מבינה? דוגמה. ואז אומרים לך, רגע, את מפריעה לסרט. הוא צרמד מפריע לו, הוא צריך לברוח. זה התפקיד שלו. בכל מקרה, אבל אני אחדד את זה יותר מזה. הסיפור הוא פשוט, ברגע שהבן אדם קיים, ברגע שיש תחושה של אני, אוטומטית אתה חייב להרגיש חיסרון. אתה חייב להרגיש שמשהו חסר לך. אין שום אפשרות בעולם כולו שבן אדם ירגיש ששום דבר לא חסר לו. הוא תמיד מרגיש משהו חסר לו. עכשיו, מה שבן אדם עושה בדרך כלל כדי להרגיש שלא חסר לו, זה מתחיל לאסוף עוד ועוד ועוד ועוד, כדי להיות כמה שיותר גדול. בן אדם נגיד נולד בלי כלום, הוא אומר, רגע, חסר לי טלוויזיה, חסר לי בית, חסר לי זה, ואז הוא מתחיל לאסוף. עכשיו לא חסר לי, לא חסר לי, לא חסר לי. אבל מה לעשות שהרשימה כל כך ארוכה, שלא משנה כמה אתה אסוף, יישאר חסר לך. ואתה יודע שאתה מדבר על מושגים של אסוף, ואני מדבר על מושגים של רגש. למשל, אחד חסר לו דלי, אחד חסר לו חבית, ואחד חסר לו, לא יודעת מה, אוקיינוס, בדיוק. אז כאילו, תמיד יחסר, תמיד. השאלה כמה לכל אחד חסר. כל אחד, זה גם אמרת, יהיה חסר. כל אחד חסר לו, תלוי בשעה.
אוקיי. כי אחרי שממלאים לך, חסר לך עוד. אוקיי. מכירה מישהו שלא חסר? אבל אני נגיד, גם נגיד את הדלי הזה בדיוק, אבל תמיד יש כאלה שצריכים יותר, הם הרבה נידית, הם נזקקים. נכון, נכון. הם פשוט נזקקים יותר. אז תמיד החיסרון שלהם טיפה יותר גדול, לא יעזור כלום. יש משהו במות שחזרת לילד, יש משהו בילד שהבסיס שלו מ-0 עד 7, הוא כבר נולד עם החיסרון הזה. בעצם זה שהוא קיים הוא בחיסרון. אוקיי, אבל יש אחד בוא נגיד, הקלפים שחילקו לו במשחק הזה, הם מראש חיסרון יותר גדול, נגיד, ממך. אחר כך חילקו קלפים טיפה יותר טובים, יש שם אז, יש שם ג'וקר, גם כאלה. אוקיי? ויש כאלה שהקלפים לא היו משהו. אז החיסרון שלהם יותר גדול. עכשיו, מה שהיא אומרת זה נכון ברמה החיצונית. ברמה החיצונית אפשר להגיד, הוא נולד נכה, אתה נולד אתה רואה. אבל ברמה הפנימית הרגשית, זה לא משנה. פנימית רגשית, פנימית רגשית אני מדברת איתך. מאיפה? לא רק רואה, פנימית רגשית, שאני מזהה, אני עובדת עם אנשים ברגשית, ואני רואה כמה לפעמים החוסר הוא כל כך גדול, זה לא משנה כמה שתמלא אותו. כמה מבטאים את החוסר, כמה מבטאים את החוסר. כמה מבטאים את החוסר וכמה הם צועקים אותה. אוקיי, עכשיו השאלה הנשאלת היא זה בעצם מה עושים עם החיסרון הזה ואיך מתפטרים ממנו, אוקיי? יפה. אוקיי, אוקיי, אז שנייה. אז לפני איך מתפטרים ממנו, בוא נסביר מה טוב בחיסרון. לא רק אפשר להתפטר ממנו. כי אם אני הייתי רוצה להתפטר מהחיסרון, אולי לא הייתי מדבר עכשיו, למה אני לדבר? מצד שני, מי אמר? אולי אני בלי חיסרון מדבר, אוקיי? אבל בכל מקרה, הרעיון הוא פשוט, בזכות החיסרון יש חיים. אם בן אדם מגיע למצב שהוא אין לו שום חיסרון, באותו רגע הופך להיות כלום. זאת אומרת, אם אתה מגיע למצב שאתה מרוצה ב-100% מהמציאות, באותו רגע נעלמת. זאת אומרת, להגיע ל-100% שלמות, זה טוב, שלמות, אבל מצד שני זה גם כן, אין לך יותר את הצמצומים. זה טוב לך. עכשיו, בכל מקרה, השאלה היא בהנחה שאתה רוצה לגוון, ואתה אומר, היום, יום זה, בא לי להגיע לשלמות, אוקיי? הבנתי את הצמצום, קצת שלמות רוצה. השאלה היא מה עושים בסיפור. אז רבי נחמן אמר, מי שנכלל באלוהים, יש לו שלמות. מה זה נכלל באלוהים? רבי נחמן אמר, איך תיכלל באלוהים? כאילו, אתה צריך לקפוץ לתוך אלוהים, אתה רואה את אלוהים? קפוץ פנימה, אם אתה צריך לקפוץ פנימה, אתה תהיה בשלמות. עכשיו, איך אתה יכול להיכלל באלוהים? רבי נחמן אמר, ועיקר הכלליות שיהיה נכלל באחד, איך אתה יכול להיכלל באחדות? על ידי הדעת אותו יתברך. אם אתה תדע מה זה אלוהים, אתה תהפוך להיות אלוהים, כי אילו ידעתי ואיתי, ואם תדע מה הוא, תהיה הוא. עכשיו, השאלה היא מה עושים עם המשפט הזה, מה זה אומר בפרקטיקה? אוקיי, מה זה אומר בפרקטיקה הסיפור? אז על סמך המחקר שלי, של הנושא הזה, אז, ומה שאני מסביר זה בהיגיון, זה אפילו הגיוני. כל הנושא של חסרונות ויתרונות, הוא שייך בעולם יחסי. אוקיי? בעולם שבו באופן יחסי אני מפריד במה שיש למה שאין, ואז אני אומר, פה יש לי משהו, פה אין לי משהו. עכשיו, ההיגיון הזה אומר, שאם ההיגיון הזה יפסיק להבדיל בין מה שיש למה שאין, הוא לא יוכל להבדיל בין יתרון לחיסרון. כי אז, מה זה יתרון יש? מה זה חיסרון אין? יתרון זה יש, חיסרון זה אין. עכשיו, אם אני לא מבדיל בין יש לאין, אני בעצם לא מבדיל בין יתרון לחיסרון, אז בעצם נגמר המשחק של היתרון והחיסרון. עכשיו, ואיך באופן מתודולוגי, בן אדם יכול להגיע למצב שהוא לא יחווה בשום חיסרון, שהוא יהיה אלוהים בחוויה שלו, קודם כל, יש ספר שנקרא להיות אלוהים, אפשר לקרוא אותו, אוקיי? שניו? אני כתבתי אותו. וואלה. פעם, בזמנו. נאות? אה? איך? להיות אלוהים. להיות. אם את רוצה להיות אלוהים, אז יש כתוב איך לעשות את זה. בזמנך פנוי, שבי, תהיה אלוהים. עכשיו, בכל מקרה, פה נכנס לסיפור, הסיפור של ההפכים. איך את חושבת שקשור ההפכים לסיפור הזה? אני חושבת שתחזור למשפט האחרון. אוקיי, קודם כל, אז מה המשפט לפני האחרון? איך לדעת אותו, להיות אותו. נכון, בדיוק. עכשיו, השאלה, עכשיו, אני הסברתי, בפרקטיקה לא אכפת לי אם אני אלוהים או בן אדם, אוקיי? זה לא מה שמשנה. מה שמשנה זה אם התודעה שלי חובה הבדל בין דבר לדבר או לא חובה הבדל בין דבר לדבר. אם התודעה הזאת מבדילה בין מה שיש למה שאין, אז תמיד יש יתרון ותמיד יש חיסרון. זה לא מחסר. אם התודעה הזאת לא מבדילה בין מה שיש למה שאין, אין יתרון, אין חיסרון, נגמר המשחק. יש עכשיו אתה קיים וב-100% בלי לדעת שאתה קיים. אתה קיים בלי לדעת שאתה קיים ואתה חווה שלמות. אבל אתה לא יודע שאתה קיים. כל כך טוב שאתה לא יודע שטוב. כן, מה שווה?
אה, הנה, מה זה שווה? אוקיי, תשארי פה, את זה לא שווה, תשארי פה. מה, אם כל כך... מה את מעדיפה? להיות שבעה ב-100% בלי לדעת את זה, או להיות רעבה ולדעת קצת, ולדעת שאת שבעה? מה את מעדיפה אותה? אז תגווני, אני מסביר לך, אני מגווני. יפה. עכשיו, השאלה היא זה, אם אני אהיה שבעה ב-100%, מה פתאום יגרום לי לרצות להיות רעבה? כי כאילו אם אני אהיה בשלמות, למה שאני ארצה להתחיל להניע את התהליך הזה? זה אבל סיפור אחר, זה כמו לשאול איך נראה עולה. למה בן אדם נגיד אוכל? בגלל חוויית חיסרון. הוא מנסה למלא את החיסרון, הוא מרגיש ריק, ריקנות. עוד, חסר לי, חסר לי, עוד, חסר לי, חסר לי, ואז כל כך חסר לו, הוא הולך ומקיא ואוכל עוד פעם, דוגמה, אוקיי? הוא רוצה לחוות עוד פעם את האכילה. עכשיו, איך מתחבר לזה הסיפור של ההפכים? אז מה זה סיפור ההפכים? סיפור ההפכים זה אומר שמי שרוצה להגיע לשלמות רגשית, צריך להתחיל להפעיל את גלגלי המוח בדבר מאוד ספציפי, בנושא של הפכים. מה זאת אומרת הפכים? כל דבר יש לו הפך. עכשיו, המשלים של הדבר זה ההפך שלו. דוגמה, אוקיי, נגיד, אני רוצה להיות בריא, מה ההפך של זה? אוקיי, יש שני הפכים. אני רוצה להיות בריא, זה אחד. או אני לא רוצה להיות חולה. לא, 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 שנייה, שנייה, שנייה. אני רוצה להיות בריא ואני לא רוצה להיות חולה, זה אותו משפט. אני רוצה להיות בריא, מה ההפך שלו? אני לא רוצה להיות בריא, או אני רוצה להיות לא בריא. עוד פעם, אני רוצה להיות בריא זה צד אחד, אני לא רוצה להיות בריא זה צד אחר, ואני רוצה להיות לא בריא, זה בכלל הפוך. אני רוצה להיות בריא זה אחד, אני רוצה שיהיה לי כסף זה אחד. אני לא רוצה שיהיה לי כסף, ויש, אני רוצה שלא יהיה לי כסף. זה כל הסקאלה. אני רוצה שיהיה לי, אני רוצה שלא יהיה לי, ואני לא רוצה שיהיה לי. יש את ה... אני רוצה שלא יש, אני רוצה שיהיה לי משהו, יש הכי קיצון, אני רוצה שלא יהיה לי את המשהו הזה, יש, לא אכפת לי מעבר לא יהיה לי. אני לא רוצה. בדיוק, אני לא רוצה. כן, בדיוק, אין לי דעה בלידון. עכשיו, לדוגמה, אני רוצה זוגיות, אני לא רוצה זוגיות, ואני רוצה בלי זוגיות. זה שלוש קצוות. עכשיו, מה האמת? עכשיו, מה הרעיון? שהבן אדם, את כל החוויות שלו, חווה מתוך אחד הצדדים של המטבע. בן אדם קם הבוקר אומר, אני רוצה להגיע לעבודה, אני רוצה להרוויח, אני רוצה שיהיה לי, אני רוצה שלא יהיה לי תאונת דרכים, נגיד, אוקיי? ואז הוא נעול רק על אני רוצה או על אני לא רוצה. ואז הוא נמצא בעולם של יש ואין. של טוב ורע. של טוב ורע, ואז הוא בחיסרון, ואז תמיד יש לו חיסרון. מה זה בעצם אומר? שמי שרוצה להגיע לשלמות, צריך להגיע למצב שהמוח שלו לא ידע מה הוא רוצה. זאת אומרת, שתגיע למצב שאתה כבר לא יודע מה אתה רוצה. אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, אז הכל מכיר רצונך. אם אתה מגיע למצב, שאני שואל אותו, מה אתה רוצה? הוא אומר, לא יודע. וואלה, לא יודע. אז אם אתה לא יודע, יכול להיות שמשהו חסר לך? אם אתה באמת לא יודע. איזה מין סוג שלא יודע? לא, לא יודע, אמיתי. אני לא יודע מה אני רוצה, אני לא יודע מה אני רוצה. לא יודע כזה. כי אני לא יודע מה אני רוצה, זה אני מאוד רוצה משהו, ואני לא יודע לקרוא לך למה. יש, אני לא יודע מה אני רוצה. כאילו, אלוהים אומר לך, תגיד לי, אתה רוצה גשם? אני לא יודע. כאילו, מה שאתה רוצה, סלם, אני לא בסדר, אתה רוצה שאני אשנה? לא יודע, מה שאתה רוצה, כאילו, אין לי שום התנגדות. עכשיו, איך בן אדם, אפילו לא מקובל עליי, אפילו שלא משנה לי, אתה רוצה תשים, רוצה תיקח, בדיוק, עכשיו. אין לי דעה. נכון, עכשיו השאלה היא, עכשיו, אם בן אדם מגיע לחוויה של אין לי דעה, אז אין לו שיפוטיות, אז הוא לא יכול להרגיש רע. ב-100%. נכון, אז מה? לא, לא, זה גם לא מדויק. זה לא שהוא לא יכול להרגיש רע או טוב, הוא לא יכול לדעת אם הוא מרגיש רע או טוב. יכול להיות שמרביצים לו, והוא לא יודע שזה רע, או נותנים לו, והוא לא יודע שזה טוב. אבל הוא מבחינתו בשלמות. זאת אומרת, הוא שלם עם כל מה שקורה. אין לו שום התנגדות. אין לו קונפליקט. אין לו שיפוטיות לגבי המציאות. לא לטוב ולא לרע. כשאין קונפליקט, אין מאבק. אין למאבק הזה. נכון, נכון, נכון. עכשיו, ואיך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא לא יודע מה הוא רוצה באמת? שמבחינתו אלוהים אומר לו, אתה רוצה למות? לא יודע. איך אדם יכול להגיע לכזה מצב? על ידי התרגול
של למעשה של שיטת ההפכים. מה זה שיטת ההפכים? זה כל דבר שאתה חושב שהוא נכון, אתה צריך את המוח הזה להתחיל לבדוק למה הוא נכון רק באופן יחסי, ולראות את שאר הזוויות שלו, לראות גם כן את, את השאר הזוויות. לדוגמה, אני בטוח שלגור ליד ים זה טוב, לדוגמה, אוקיי? עכשיו תהפוך את זה. למה, אתה, בן אדם צריך במוח שלו, למה אני בטוח שלגור ליד ים זה לא טוב ולא רע, ולמה אני בטוח שלגור ליד ים זה רע. עכשיו אם בן אדם מצליח להביא את עצמו למצב שכל מחשבה שעולה לו בראש, הוא מבין למה זה טוב, למה זה רע ולמה זה לא משנה, כל מחשבה, זה בעצם הכפתור של לצאת החוץ מהמשחק. ואז אתה לא, אין לך צמצום. אבל צריך להגיע למצב שזה רע באותה מידה שזה טוב. נכון, על המאה אחוז. כאילו מאה אחוז רע? לא, שזה מתקזז, שזה מתקזז. בן אדם שעושה את החישוב הזה, יגיד... אתה תראה את היד הזאת, עוד יד. אם עכשיו רגע שנייה, תראה יד, עוד יד. עכשיו נגיד יד, תדחוף יד. איזה יד, מי שיותר חזק, תדחוף. אבל אם שתיהם יהיו באותו עוצמה, הן לא יכולות לזוז. זו אותו עצמה. ובכל מציאות יש אותה עוצמה של יתרונות וחסרונות? בעולם היחסי, בעולם היחסי, זה אף פעם לא אותו דבר. מה, אתה רוצה להגיד שלחיות ולמות זה אותו דבר? שלסבול וליהנות זה אותו דבר? של להנס ולא להנס זה אותו דבר? נכון, אותו דבר. אין מצב. אוקיי, אין מצב, תתרגל למצב, אוקיי? אבל אני טוען שיש מצב שבעולם היחסי שלנו, אנחנו פועלים אינסטינקטיבית לפי דפוסים שמוגדרים כמחויב. מחויב שלא עוברים דרך קיר. אתה לא בודק את זה אם לעבור דרך קיר או לא. קיר אתה עושה שמאלה, אתה לא מתחיל לנתח. רגע, עוברים דרך קיר או לא עוברים דרך קיר? כאילו זה אוטומטי נכנס לך. שהיית ילד, היית קיר, רצת, אמרו לך, שלא תיכנס בקיר. אמרו לך לעבור דרך הדלת, אתה רואה? אבל שהיית ילד מבחינתך לא ידעת שלא אומרים, אם היית מבחינתך, אתה עובר דרך הקיר, עוד לא הכניסו לך לראש את הקיבון. אבל עכשיו שאתה מבוגר, אתה רואה קיר, אתה לא נכנס. אבל זה נקרא חוויה צמצום. אבל אליעד, גם אם לא היו אומרים לו שהוא לא יכול לעבור דרך קיר, והיו אומרים לו, אנו בא כאילו, תעבור דרך קיר, אתה יכול, הוא לא היה... לא, אם היו אומרים לו, זה מתחיל להיות בעיה, מה אמרו לו? אני מנסה לומר משהו אחר, שילד קטן הוא בודק הכל, אבל ברגע שאתה מתחיל להיות מבוגר, אתה כבר עובד לפי קיבעון. מקובל לך בראש, קיר לא עוברים, חשמל לא נוגעים, מים, איזה, אתה צמא ככה, זה ככה. זה מוחלט שקיר לא עוברים, זה לא יחסים. זה מה שאני אומרת, שגם כשאתה נולד ואף אחד לא מכניס לך את הרעיון לראש, אתה לא יכול לעבור, אתה נתקע עם הראש. את מבינה מה את בעצם, מה לדוגמה את אומרת? עכשיו את בעצם אומרת שיש חוויית צמצום שאין להפך. קיר לא עוברים, נכון? אקסיומה, אין לזה שום אפשרות להפוך את זה? כן. יש, יש כאלה שעוברים קירות. הוא בגישה שלו יכול לעבור קיר. עכשיו, איך נגיד אפשר לעבור קיר? בואי נחשוב על זה בהיגיון. אוקיי, איך אפשר לעבור קיר? עכשיו בהיגיון. אפשר לקדוח? לא, בלי לקדוח. בדמיון. מה? בדמיון. בלי דמיון. המציאות. סתם. אני רוצה להסביר משהו. לא עוברים קיר... עכשיו פה נכנס גם סיפור של המוח. יש רמות של אמת. יש רמות של אמת. יש אמת שאני רואה אותה, אני רואה שיש פה כיסא. זה אמת שאני רואה דרך החושים. יש אמת שאני לא דרך החושים, דרך חוויה פנימית. לדוגמה, אני כועס על מישהו, זה לא דרך החושים. זה, אני מרגיש את זה בטוחי. גם אם אתה תעצום לי את העיניים, אני מרגיש את זה. עכשיו נגיד לדוגמה, אני יודע שיש למטה רכב, אני לא רואה אותו בכלל, אני רק שומע ואני מפרש. את הכיסא אני רואה, אבל הרכב למטה זה רק פירוש. עכשיו לדוגמה, אני יודע שבסין סינים, אני לא רואה ולא שומע, זה בכלל אמת אחרת, זה אמת יותר נמוכה. עכשיו הרעיון הוא כזה, כל דרגת אמת יוצרת מחויבויות מסוימות. זאת אומרת, ברגע שאני, החושים מעבירים אינפורמציה, ואני מקבל את זה כתורה למשה מסיני, מה שנקרא, באותו רגע אני נכנסתי לחוות צמצום, אני לא יכול לעבור דרך קיר. זאת אומרת, כדי לפרוץ את המחסום של החוויה של לעבור דרך קיר, אתה בעצם צריך להטיל ספק בחושים. כי מי אומר לי שאני לא יכול לעבור דרך קיר? החושים. עכשיו אם אני מזדהה עם האינפורמציה שמגיעה דרך החושים, אז אני לא יכול לחוות את החופש שהחושים בעצם זה סוג של גבול. מה זה חושים? אני רואה פה כיסא, אני לא רואה פה פיל. אין פה, יש פה כיסא.
זה סוג של צמצום. עכשיו, אבל אם אני, אבל אם הבן אדם בתודעה שלו מטיל ספק בחושים עצמם, זאת אומרת, הוא מצליח להגיע למצב שכשהוא, המוח שלו אומר לו, יש פה כיסא, בשבילו זה המלצה בלבד, זאת אומרת, מבחינתו אולי אין כיסא, זה סוג של מדיטציה מאוד עמוקה, סוג של התבוננות מאוד עמוקה, שאתה כאילו מגיע למצב שגם האינפוט שמגיע מהחושים, אתה אומר, אז מה? אז מה עם המוח? אז מה אם אני רואה כיסא? מי אמר שיש אולי? ואתה באמת חווה את זה, אחר כך, קודם כל אתה כבר בפחות צמצום. מבחינתך אין פה קיר בכלל, אתה לא שיש לך בא לעבור דרך קיר, גם אין קיר. ואז עדיין יש לך צמצום של אני קיים, או אני רוצה. אם זה נכנס עוד עמוק, אז אתה מגיע גם למקום שאתה לא יודע אם אתה רוצה או לא. אבל בכל מקרה, מה שאני מנסה לומר, הדברים האלה מתחילים בהיפוכים הרגילים. זאת אומרת, אם בן אדם, ואני אקצין יותר מזה, אם בן אדם נגיד אומר, איזה תמונה יפה, נגיד, והוא לא מצליח לראות בראש למה התמונה הזאת היא גם מכוערת, אז אין מצב בעולם שהוא יצליח לראות את ההפך של החושים שלו. אם הכיסא אומר לי, אם העין אומרת יש כיסא, והפירוש אומר התמונה יפה, ואפילו הפירוש שאומר התמונה יפה, אם הבן אדם לא מצליח להבין שהיא לא רק יפה, היא גם לא יפה, או גם לא משנה, אז איך יכול להיות שמה שהחושים אומרים לו, שהוא יגיד זה גם אין. אבל אפילו על דברים סובייקטיביים, אתה לא רואה את ההפך. אז איך אתה יכול לראות על דבר שהוא אובייקטיבי יחסית, שאת ההפך? לכן התרגולת מתחילה בדברים בסיסיים. לדוגמה, את אוכלת, מה את אוכלת? טעים? מה, טעים? סושי נגיד. סושי. את אומרת נגיד, איזה טעים? אוקיי. עכשיו, או נגיד, איך בא לי משהו עכשיו? הרעיון הוא שתוך כדי שאת חושבת את זה, אם את רוצה להגיע למקום של השלמות, את צריכה בראש להגיד, רגע, אני באמת רוצה את זה? אולי אני לא רוצה את זה? כי כל דבר שקורה לך, נגיד בבוקר את הולכת לעבוד נגיד, ואת אומרת, רע לי שאני הולכת לעבוד נניח, את צריכה לנסות לשכנע את עצמך שזה גם טוב שאת הולכת לעבוד, לראות את כל הזוויות, לא רק טוב. ולהגיד בדיוק, בדיוק. ולאט לאט זה, את מתחילה להמריא למעלה. כאילו זה כמו הקבלים של החללית, כמו נגיד כדור פורח, שאם אתה, שיש את האש, אתה מבעיר את האש ואתה מתחיל לנתק את החוטים, אז הוא עף לחלל. עכשיו, החוטים זה האמונות היחסיות. זאת אומרת, כל פעם שאת מאמינה למשהו, זה בעצם נותן לך עוד אחיזה בקרקע. את כאילו מסוגלת לך, את חובה את, נותנים לך אגרוף, את מרגישה את יותר איזה. אבל אם נגיד אני מזריק לך זריקת הרדמה ליד, בחוטחים את לא מרגישה. כמו שאיך יכול להיות, אבל חותכים, אז מה, אבל לא מרגישה את זה, לא, היד כאילו לא שלי. עכשיו, כשאתה מעלה את הרף של האמת, אז בעצם הדברים היחסיים מתחילים לאבד משמעות עבורך, כאילו כבר אין משמעות ליש או אין, ואז אתה כאילו מתחיל להמריא עם החוויה, ואז אתה מרגיש סוג של ניתוק גם כן, אתה כאילו מרגיש מנותק, אני כבר לא מחובר לפה, אבל אתה עדיין מחובר, כי אתה עדיין כועס, אוהב, אז אתה מנתק עוד, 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 עד שאתה מריב ואתה יוצא החוצה. ובחוץ, אתה בעצם מגיע למקום שהמוח שלך לא מבדיל בין שום דבר לשום דבר, הוא לא מבדיל בין מה שיש למה שאין, ואז כשהתפיסה הזאת לא מבדילה בין מה שיש למה שאין, אז במילה יש 0% שיפוטיות, וב-0% שיפוטיות אתה כבר לא אומר פה יש אני ופה אין אני, ואז כבר אין אני, וכשאין אני אז אין שום חיסרון. אתה בעצם מתאחד עם המציאות כפי מה שהיא, בלי שום שיפוטיות, בלי שום הפרעות. זה הרעיון. עכשיו, בשיטת ההיפוכים, זה בעצם לתרגל את זה. אתה לוקח דבר, אתה הופך אותו, מה ההפך, אתה בטוח, אולי לא, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי לא, אולי ההפך. הדבר הזה זה כאילו כמו לתת מכות לחוטים של ה... נגיד שיש, נגיד שהכדור פורח, מחובר עם סיבים מפלדה רצינית, ואתה עכשיו צריך להתחיל לנסר. הנה, את מרוכזת. מאוד. בואי ננתח את זה לדוגמה. בואי ננתח. מה אתה יכול לנתח שאתה בפילוסופיה והיא מפעילה פה רגישות אינטליגנציה רגשית? מה אתה יכול לנתח? לא, קודם כל, אני יודעת מה אני רוצה לנתח. אני אסביר לך משהו לדוגמה. בואי נחכה שנייה. קודם כל אני רוצה להתייחס למה שהיא אמרה ולמה שהיא גם לא אמרה. לכאורה זה נשמע כתרגיל אינטלקטואלי.
אבל אני בסוף רוצה להרגיש, לא רק להבין. עכשיו, אני טוען שהרגש והשכל אמורים להיות מסונכרנים. כאילו, אם אתה לא מרגיש את מה שאתה מבין, אז אתה גם לא מבין וגם לא מרגיש. זאת אומרת, אין דבר כזה אני מבין ולא מרגיש, או מרגיש ולא מבין. זה שניהם קיבלת פסילה. הטענה שלי אומרת שככל שאתה מבין יותר, אתה מרגיש יותר את מה שאתה מבין. אם אני אשים פה, נגיד שאני אגיד לך שזאת מנורה, נחמד לך שיש מנורה, אבל אם אני אגיד לך שזה פצצה, אז בשנייה אחת מפחדת, אבל מה ההבדל? זה נראה אותו דבר. לא, אבל אני מבינה שזה הולך להתפוצץ. נגיד שיבוא אריה, נגיד לך, זה אריה בובה, וואלה, איזה מגניב. לא, זה אריה אמיתי, אבל זה אותו, מה אכפת לך? לא, אבל אני מבינה ש... זאת אומרת, ההבנה משנה את החוויה. נגיד שגבר אומר לך משהו, ואת מבינה שהוא לא אוהב אותך, אז זה לא משנה מה הוא אמר. ונגיד שהוא אומר לך משהו, ואת מבינה שהוא אוהב אותך, אז זה גם לא כל כך משנה מה הוא אמר. כי את אומרת, מה אני מרגישה? זה לא משנה מה הוא אמר. עכשיו, למה? כי את מבינה, ואז את מרגישה. זה כאילו מחובר אחד לשני. זה לא אני... עכשיו, אנשים שיש להם הפרעות פיצול, או ברגש, אנשים מפוצלים שיש להם ריבוי אישיות, יש אצלהם פיצול אישיות בין מה שהם מרגישים ומה שהם מבינים. היא אומרת, אני מבינה שאבל מרגישה אחרת. טוב, זה הפרעת פיצול אישיות, אוקיי? אני חושב שאפשר לחדור את הפנטרלומית למה היא מבינה ולראות למה היא מרגישה משהו. נכון, רגע, רגע, בדיוק, כי גם בהבנה שלה היא מבינה שני דברים סותרים. עכשיו, מה שאני בעצם טוען, שאם בן אדם עושה את זה בצורה רצינית, המוח שלו מתחיל להשתנות, ואז גם החוויות שלו מתחילות להשתנות. אתה מדבר גם על אנשים שהם, למשל, באמת ביפולר כאלה, או אנשים שהם דו-כותביים? אותו דבר. אותו דבר? אותו דבר. זה יכול לעזור להם? הבעיה של הדו-כותביים זה בגלל שהם לא מצליחים, בגלל שהם בקיצוניות, מבחינתו זה או יש או אין. או אפס או מאה. המהות שלו זה או יש או אין, ולצערו הרב, אף פעם זה לא רק יש ואף פעם זה לא רק אין. יום אחד הוא חושב שהוא אלוהים, יום אחד הוא חושב שהוא השטן. אבל אתה פה לא אלוהים, אתה פה לא השטן. כי תכלס אתה תמיד שניהם. עכשיו, מה שקורה אצל בן אדם, אם נגיד הפרעה דו-קוטבית, לצורך העניין, מה שקורה אצלו זה ש... הוא אומר משהו שנתפס כקיצוני בעיני החברה, אז החברה אומרת לו, מה פתאום, זה לא נכון, ואז הוא אומר להם, מה אתם בכלל, אני צודק. ואז הם מתחילים לריב. הוא אומר, רודפים אחריי, והם אומרים, לא רודפים אחריך, שזה גם כן סוג של, כאילו, מי רודף אחריך? לא, לא רודפים אחריך, כן רודפים אחריי. עכשיו, מה האמת? האמת היא שלפי החושים לא רודפים אחריך, אבל ברמה החווייתית אפשר להבין שאתה חווה שרודפים אחריך, למרות שלא רודפים אחריך. עכשיו, אם בא בן אדם להופעה דו-קוטבית, והוא יושב מול פסיכולוג חכם, נגיד, אז הפסיכולוג החכם מתחיל להתווכח איתו. אתה לא צודק, אתה מה פתאום, אתה קח כדורים, כל מיני כאלה, או פסיכיאטר. אבל אם הוא יושב מול פסיכולוג יותר חכם, או מול מישהו חכם באופן כללי, אז ברגע שבא בן אדם להופעה דו-קוטבית, אתה לא אמור להילחם בו להיכנס בראש בראש. להיות איתו. אתה אמור להסביר לו את ההיגיון של מה שהוא חושב, אבל להראות לו גם את ההפך של הדבר. זאת אומרת, אם אתה תחשוב שאתה רק טיפש, אתה תהיה בבעיה, ואם אתה תחשוב שאתה רק חכם, אתה תהיה בבעיה. כי האמת היא שאתה בסוף גם חכם וגם טיפש, וגם בתכלס זה לא משנה אם אתה טיפש או חכם, וגם עוד יותר בתכלס אין הבדל בין חכם טיפש. זה תמיד באופן יחסי למשהו. החכם אפשר להגיד שהוא טיפש, והטיפש אפשר להגיד שהוא חכם, זה הכל עניין של פופולריות. מה יותר פופולרי? איך פופולרי לחשוב ככה או ככה? אם זה ככה הוא חכם, אם זה ככה הוא חכם. זה הכל, זה לא הרבה מעבר לזה. עכשיו, הרעיון הוא... אבל כמה הסבל האנושי יש שם, בחוויה? הסבל האנושי הוא לפי עוצמת הקונפליקט. כמה שיש יותר התנגדות בין מה שאתה חושב שקורה לבין מה שאתה חושב שאתה רוצה שיקרה. זאת אומרת, אם אתה מאוד רוצה שיהיה משהו, ואתה מאוד חושב שאין משהו, אז אתה בבעיה. אבל, אם אתה באיזון, מה זאת אומרת איזון? שאתה מבין שאף פעם לא רק אין את מה שאתה רוצה, גם יש באופן יחסי. ובו זמנית אתה גם כן לא רק רוצה שיהיה, אתה גם... מה הדוגמה נגיד אתה רוצה שיהיה ואין? כסף. כסף לדוגמה. יש ככה, יש חוויה של אין לי בכלל כסף, ואני רוצה שיהיה לי, שרק יהיה לי כסף. זה בעצם קיצון, אוקיי? אבל את שניהם אפשר להיעזן. במקום... אין לי כסף,
נכון שאין לי כסף, קודם כל יש קצת, אבל את אומרת, למרות, נגיד שאין לך בכלל כסף, נגיד ביתרה אפס, איך אפשר להגיד, יש לי כסף, אם בעצם ביתרה אפס, איך אפשר להגיד יש? אז אני אסביר לך את הטריק. את אומרת, מה המטרה של הכסף? כדי שאני אקנה את הדברים, נכון? אבל דברים יש לי. נגיד, למה אני צריכה כסף? משל תרופות, אבל אני לא צריכה תרופות. אז את אומרת, כאילו יש לי כסף לתרופות. נכון? כאילו, תחשבי, הרי למה אתה צריך את הכסף? בשביל לצרוך מוצרים. אתה אומר, אבל יש לי את המוצרים. אבל אין לי את המוצרים. שום דבר אין לך. יש לי חלק. אז יפה, חלק. עכשיו, אם בן אדם מסתכל רק על הנייר, אומר, רגע, אבל נייר אין לי. אוקיי, נכון, נייר אין לך, אין איזה הפך. כמו הקיר, תסתכלי על הקיר. אפשר לעבור דרך הקיר? אי אפשר. יש לך כסף פיזי ביד? דומה, יש לך כסף ביד עכשיו? יש לי כסף? לא. עכשיו, אי אפשר לעבור דרך הקיר, כמו שאין לי כסף ביד, אבל אם אתה מסתכל על המהות של הדבר, מה המהות של הכסף? שאני אוכל לקנות באמצעותו דברים שיגרמו לי להרגיש טוב. אוקיי, אז אני כבר מרגיש טוב, אז אני לא צריך את הכסף. למה אני רוצה לעבור דרך הקיר? כדי להשיג משהו שנמצא שם. ולמה אני רוצה להשיג את מה שנמצא שם? כדי שיהיה לי טוב פה. אז אני יכול שיהיה לי טוב פה גם בלי להגיע לשם. אז זה כאילו עברתי דרך הקיר בלי לעבור, בלי לעבור דרכו. עכשיו, זאת אומרת, עניין של מהות וצורה. אז איך עושים את זה? לא כל כך... באמצעות הבנת המנגנון שבתוכך. כשעולות בך מחשבות, יש לי או אין לי, את צריכה בעצם להתבונן מה קורה לך בראש מאחורה, לנתח את החוויה, ולנסות לראות את זה בפרופורציה נכונה. זאת אומרת, זה לא רק יש לי ולא רק אין לי. עכשיו, גם נגיד שאת רוצה משהו, לדוגמה, את רוצה כסף, נגיד. עכשיו, השאלה היא גם כמה את רוצה. עכשיו, האם את מסוגלת להזדהות עם המחשבה של אני לא רוצה, או אני רוצה שלא יהיה לי? כן. יפה, אז זה סוג של איזון. אני לא רואה, איך אמרת את זה שוב, סליחה? אני רוצה. יש, אני רוצה שיהיה לי. ואני לא רוצה שיהיה לי, זה הקיצון השני. לא, לא. לא, מה הקיצון, תסביר לך? אני רוצה שיהיה לי. אני לא רוצה שיהיה לי. ומה עוד יש? לא, זה לא יש לך הקיצון. והקיצון זה קיצון. אז אני לא רוצה שיהיה לי? לא, אז אני רוצה שלא יהיה. אני רוצה שלא יהיה. אה, אז אני לא מכירה את עצמי. אז הנה, ראית אחד חדש קיבלת. יש! כן, יש משהו אחד שאני לא רוצה שיהיה. לא, על אותו דבר שאת רוצה. אה, על אותו דבר? אותו דבר. את צריכה לקחת משהו שאת רוצה, וגם לראות את זה בזווית של אני לא רוצה. אז תכתבי, תכתבי. יש! אבל כשדברים קורים לך, אתה לא... מנתח אותם כל הזמן, אתה חושב זה נכון, זה נכון. אני רוצה להביא אותך למודעות כזאת. רגע, זה נכון, זה נכון. בזמן אמת, בכביש שאתה נוסע, מישהו נכנס בך, מה אמרנו? בלי טלפון, נכון? בזמן אמת, נגיד שאתה נוסע בכביש ומישהו נכנס בך, אתה אומר, בוא נתחיל לנתח, אני רוצה שהוא ייכנס בי, אני לא רוצה שהוא ייכנס בי, אני רוצה שהוא לא ייכנס בי, אני רוצה שלא. עכשיו, זה לא בזמן אמת. אתה לפני כן עושה תרגולות. אתה לא, אם אתה ישר נכנס לקרב, מה אתה מתפלא שאתה נפצע? לפני שאתה עולה לזירה, לך לחדר כושר, כל יום, כמה שעות, שב עם עצמך, תתבונן, התבוננות. עכשיו, ההתבוננות היא לא רק שכלית, היא גם צריכה להיות רגשית. כי אם אתה לא מרגיש את מה שאתה מבין, אז אתה לא עזר שהבנת. מה עזר לי שהבנת אם לא הרגשת? עכשיו, מתחילים בדברים קטנים, לא בדברים, לא אכפת לי למות, או אני רוצה למות, או אני רוצה להתחיל, לא בזה. דברים קטנים. נגיד, אני חושבת שהוא אוהב אותי. אני חושבת שהוא שונא אותי. דברים כאלה. בוא נראה. הוא רק אוהב אותי? אולי הוא גם שונא אותי? אולי רק שונא אותי? אולי רק אוהב אותי? אולי הוא לא אוהב אותי ולא שונא אותי? דברים כאלה. מתחילים לקחת דברים קטנים, להתחיל לראות אותם בכל הזוויות שלהם. כאילו, כמו נגיד, עומדת מול ההר, להתחיל להסתובב את כל הזוויות, להתחיל לראות את התמונה מכל הפרספקטיבות. עכשיו, ברגע שעושים את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, על כל מיני תהליכים, אז בסוף אתה מגיע למצב שלא משנה מה קורה לך, אתה כבר דרוך. נפל עליך הגג, אוקיי, בראש אוטומטית, אני רוצה, לא רוצה ולא משנה. מה הבנת? מה את אומרת? שזה מרתק, שאני מתחברת, אני מתחילה להבין מה אתה אומר. בעצם מה שאתה רוצה שאני אגיד לך, לא שתגידי, מה שאת רוצה, תגיד מה שאת רוצה. שבעצם לכל דבר, לכל מונח, יש לא מצב אחד מבחינתי, אלא 10 מצבים שונים. זוויות הסתכלות, זוויות הסתכלות. פרספקטיבות, כן. ואם את רוצה לדייק, אז לא 10, אין סוף. אין סוף אפילו.
שאותם אפשר לחלק לטוב רע. אין טוב רע. יש טוב, יש רע ויש לא משנה. אבל כל דבר יש לא. אין רק טוב או רק רע. יש טוב ורע, אבל לא רק טוב, לא רק רע. זה תמיד גם טוב, גם רע וגם לא משנה. השאלה בזווית הסתכלות. כל דבר בעולם. חותכים לך את הרגל, בזווית מסוימת זה רע. אם מספיק תתאמץ זה טוב. ואם לא תתאמץ זה לא טוב ולא רע. עכשיו, הדיפולטים של הפעולה ביום יום, אתה פועל לפי דיפולטים, לפי זה רק טוב, זה רק רע. אתה הולך ברחוב, אתה רואה עומד אצלי פה ללך, אתה בורח. למה? זה רק רע. כי אתה פועל על אוטומט של רק רע או רק טוב. אתה רעב, אתה עכשיו הולך לאכול. למה? כי זה טוב לאכול. זה גם רע לאכול. למה? איך הופכים את זה? למה זה טוב לאכול? כי אם אתה אוכל, אתה חי יותר, נגיד. למה זה רע לאכול? כי אתה חי יותר. לדוגמה. על אותו דבר, על אותו דבר. עכשיו, זה נשמע אולי, לא יודע, לא רציני או משהו, אבל זה לא בעיה שלי. מי שמאוד רציני, שישאר רציני. אני מסביר משהו פשוט. בעיקרון, בוא נחזור להתחלת השיחה. אנחנו נמצאים בעולם של צמצומים, הגדרות. ככל שאתה יותר בטוח שאתה חייב לאכול ארוחת בוקר, ככה אתה יותר מפחד מכך שיום אחד לא תוכל לאכול ארוחת בוקר. מאוד פשוט. אין פה תרתי משמע. אתה מת מפחד שאולי יום אחד לא יהיה לך לאכול, אתה חייב לשחרר את המחשבה שאומרת, אני חייב לאכול. זה כל הסיפור. איך אתה משחרר את המחשבה שאומרת, אני חייב לאכול, על ידי שאתה לוקח את המחשבה שאומרת, אני חייב, שזה, כאילו, אני חייב לאכול, זה נשמע מאוד הגיוני, כאילו, מה פתאום? אתה לוקח את אני חייב לאכול הזה, וזה מחובר לקרקע, כאילו בתוך התת מודע של הבן אדם, אני חייב לאכול, יש שם שורשים חזקים, ברוחב של 10 קילומטר שורשים. צריך לקחת את הפטיש, עם ככה, עם העת, להתחיל טק, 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 ככה, עם המשפיץ הקטן, להתחיל לתת מכות. איך עושים את זה? שואלים למה? מי אמר? למה אני חייב לאכול? את חושבת שאת חייבת לאכול? נגיד. נגיד. יודעת את הערון. בסדר, זה טוב. אני יודעת בדיוק מה אתה אומר, זה לא יעשה. נכון, נכון. הרעיון הוא... אני לא חייבת, כבר חייב ולא קיים. נכון, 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 נכון. רגע. אבל גם אותך, אם נעמיק עוד פנימה, אנחנו נגלה, אני לא חייבת לאכול, אבל אני חייבת להרגיש טוב. לא מצאת. נכון? על לאכול, את יכולה להגיד טוב, יאללה, לא משנה. להרגיש טוב, מה, אני לא חייבת להרגיש טוב? יש גבול. קסם, נסחפת. אוקיי, אם אתה חייב להרגיש טוב, מה גזר דינך? שאתה מפחד להרגיש רע. מה הסיפור? אתה לא רוצה לפחד להרגיש רע? אתה צריך לבדוק כמה אתה חושב שאתה חייב להרגיש טוב ולשחרר. איך אני יכול לשחרר? אתה לא יכול לשחרר, תתרגל להרגיש רע. ככל שאתה יותר בטוח שאתה חייב להרגיש טוב, עכשיו, אנחנו בסוף מגיעים לדברים העמוקים. ככל שאתה יותר בטוח שאתה חייב להרגיש טוב, למרות שאנשים לא בטוחים שהם חייבים להרגיש טוב, הם אפילו לא מבינים מה אמרתי בכלל. מה זאת אומרת, אני בטוח שאני חייב להרגיש טוב? למה יש אפשרות אחרת? כאילו, מאיפה, מה זה אומר אני בטוח שאני חייב להרגיש טוב? כאילו, מה אתה מדבר? עכשיו, ככל שאתה יותר בטוח שאתה חייב להרגיש טוב, כך אתה בעצם גורם לעצמך להרגיש יותר רע, כשהמציאות לא כרצונך. כי אם אני קם בבוקר ואני אומר, אני לא חייב להרגיש טוב, מבחינתי לסבול למוות, אז אם קורה לי משהו רע, אוקיי, קרה משהו רע, לא קרה שום דבר, קרה רע. אבל אם אתה אומר, אני חייב שהחיים שלי יהיו מושלמים, אז כל פיפס קטן ממלא לך את החיים. זה כאילו אתה נוקם בעצמך. כזה יום הולדת זה בדרך כלל. מה? כזה יום הולדת זה בדרך כלל. אתה יודע ש... יותר מהם הזה. עכשיו, אוקיי. שמעת על קייטי בארה? שמעתי על הסיפור. אז קייטי באה עם עובדת גם בדיוק עם ארבע שאלות. לא בדיוק, אבל אני די מזכיר אותך. היא שואלת, האם זה, אני חייבת לאכול, נגיד, ניקח את זה. האם אני באמת חייבת לאכול? האם זה ודאי? כשאני מאמינה לדבר הזה, איך אני מרגישה? מה שקצת חסר שם, אני אגיד לך מה קצת חסר, אצל באה עם קייטי. מה שקצת חסר... היא גם עושה את העיקור. אני מכיר, אני אומר לך מה קצת חסר, אוקיי? מה שחסר שם זה את ההפך המוחלט. לדוגמה, אני כועסת עליו. נגיד, דוגמה, נגיד את כועסת על מישהו. כן. אוקיי? אז מה ההפך של זה? אני לא כועסת עליו.
נכון? נגיד... ולדעת מודע לא שומע. כן, לא, ברור, ברור, ברור. אני מנסה להביא את הבן אדם למצב שהוא יוכל להזדהות עם כל המחשבות האפשריות, שהוא יוכל לא רק לא לסבול מזה שכואב לו, אלא גם ליהנות מזה שכואב לו. מבינה? זה לא רק... הוא מברך על הרע. כן, לא, אבל באמת, לא ברוך אתה. כן, באמת, כן. עכשיו, לדוגמה, נגיד שאתה כועס על מישהו, מבחינתי אתה צריך גם להיות מסוגל לא לכעוס עליו, אבל גם להיות מסוגל לכעוס עליו, יותר אפילו. אם אתה ישר בורח לי ללא לכעוס עליו, מה עשינו בזה? הפכת להיות נכה, אתה לא יכול לכעוס על אחרים. אתה צריך להגיע למצב שאתה גם יכול לכעוס על מישהו סתם להתעלל בו, וגם להגיע למצב שגם מישהו מתעלל בך וכועס עליך סתם, תאהב אותו. שיש לך את כל הזוויות. שאין אפילו מחשבה אחת בעולם כולו שאתה לא מסוגל להזדהות איתה. כל המחלות נפש האפשריות, כל הדברים הכי חכמים בעולם, הם חלק מהשלם. אם יש אפילו מחשבה אחת בעולם שאת אומרת, אני לא מוכנה לחשוב ככה, או אני לא יכולה לחשוב ככה, את בעצם יוצאת מאיזון. שיפוטי. את בעצם יוצאת מאיזון. עכשיו, לכאורה, אם נגיד הייתי אומר לך, את צריכה להיות מסוגלת לעשות רע לעצמך, תגידי, רגע, אבל אם אני אחשוב ככה, זה יוציא אותי מאיזון. אבל לא. אם את לא תהיה מסוגלת לחשוב ככה, את לא תהיה באיזון. כי האיזון זה סך כל הדברים. זאת אומרת, ביחס לחיים האלה, אם בן אדם יחשוב, אני מוכן לעשות לעצמי רע, או אני רוצה לעשות לעצמי רע, אז הוא לא מאוזן, אבל הוא לא מאוזן ביחס למחשבה שאומרת, אתה חייב להרגיש טוב. אבל אם אתה רוצה את האיזון המוחלט, אתה צריך להיות מסוגל להזדהות עם כל המחשבות האפשריות. זאת אומרת, מספיק שיש צורה אחת בעולם שאפשר לחשוב ככה, ואתה לא מסוגל להיכנס לשים את המשקפיים האלה, אתה כאילו מקבל סחרחורת, אתה לא, עוד לא הגעת לשלמות. קחי את כל הדברים הכי גרועים בעולם, וקחי את כל הדברים הכי טובים בעולם. בוא נגיד ניקח את היטלר, ובצד השני נשים את... מריה תרזה. מריה תרזה. עכשיו, האם את מסוגלת להיות מריה תרזה בחוויה שלך? אני חושבת שזה בלתי אפשרי. אוקיי, אוקיי. לא, רגע, לא, לא. את מסוגלת אבל להזדהות איתה. לא, לא, כאילו להיות היא. אני מסוגלת להיות היא? בחוויה. אולי בשאיפה. אוקיי, את מסוגלת להיות היטלר? יכול להיות שיש לי חלקים כאלה. אבל אני אגיד לך משהו, אלוהים הוא גם היטלר וגם מריה תרזה. נכון. כדי להיות אלוהים, והוא גם את דרך אגב. כדי להיות אלוהים אתה צריך את הכל. אני גם, כאילו זה כמו שיש חנות משקפיים, שבכל משקפיים אתה יש לך חוויה אחרת. עכשיו אתה צריך, עכשיו יש לפעמים אתה שם משקפיים, אתה מקבל סחרחורת או משהו, פתאום אתה נכנס לזה סרט, אתה בורח החוצה, אתה בורח, מה אתה בורח, מה קרה? מה, אתה לא מסוגל לעמוד פה? הרעיון הוא שאתה תהיה מסוגל לשרוד כל חוויה אפשרית, שכל חוויה אתה מסוגל לא רק לשרוד אותה, לחבק אותה ולרצות אותה, וגם לתת לה ביטה ולהעיף אותה. זה ההיפוך. אתה גם מסוגל לרחם ואתה גם מסוגל להתאחזר, אתה גם מסוגל לאהוב, גם מסוגל להסתור, גם את עצמך. אתה גם מסוגל להתאחזר לעצמך וליהנות מזה, אתה גם מסוגל לרחם על עצמך ולסבול מזה. שזה עובר דבר דבר. זאת אומרת, שאתה אומר לקבל כל רגש במלואו, ולקבל את עצמי במלואי. יש לזה גם שדוס וגם אנלייט. נכון, אני מסכים שזה מסוכן, אבל זה מסוכן רק אם אתה נאחז בצד אחד יותר מהצד השני. ואיך אתה יודע שאתה באיזון? אתה מרגיש, זה לא איך אתה יודע, זאת אומרת, מה אתה מרגיש בסוף? הלב אם שלך אם אתה אדם מוזן, איזון. אז אתה מרגיש, אם אתה אדם לא מוזן. הלב שלך, אתה איזון, לא איזון זה כמה הלב שלך שלם עם המציאות. זה האיזון, כל השאר זה סיפורים. אני לא מקבלת את מה שאתה אומר. אם מבחינתך את הולכת ברחוב ונותנים לך אגרוף, ומבחינתך את חווה את זה כחלק מאיזה משהו כללי, ואת גם מתנגדת לזה, ואת גם את זה חובה כחלק ממשהו כללי, אז את באיזון. כי את גם מקבלת את זה, ואת גם אפילו מתנגדת לזה, אבל את מקבלת את זה שאת מתנגדת לזה. כאילו בו זמני. כן, בדיוק. כי יש בן אדם שאומר, אני מקבל הכל, מי שנותן לו אגרוף, אומר, אני כל כך אוהב אותך, אתם עוד אחד. אוקיי, לא, זה... לא, זה, זה לא, זה לא, אני לא מדבר על זה. אוקיי. יש אחד, מישהו רק בא לתת לו אגרוף, ישר יורה בו. עכשיו אני אומר לא, אתה צריך להיות במצב שאתה גם מסוגל לחטוף אגרוף, גם מסוגל לתת עליך השנייה, וגם מסוגל לראות בו לפני שהוא מצמץ. תגיד, זה נשמע כמו אומנות לחימה, כמו קראטה של המאפק. כמו נשמע לי, זה להיות מאסטר, נכון, זה משהו של קו אמצע כזה. נכון. שאתה יכול קצת... זה... איך שאתה רוצה, לא קצת, קצת הרבה. קצת. אתה יכול אפילו על הראש, מלמעלה, מקדימה. זה סוג של שליטה, כאילו...
אבל עיקר הפיתוח, אבל עיקר הפיתוח נכון, ורק אז, ורק אז אתה יכול לבחור. כי אם אתה, אין לך את היכולת שליטה הזאת, אז אתה גם לא בוחר מה לעשות, כי אתה כפוף לרצונות שלך. אתה לא יכול להגיד, אני עכשיו רוצה משהו וככה. כי אתה אומר, אני אבל לא יכול לרצות אחרת. נגיד שיש משהו שגורם לך להרגיש רע. בן אדם רגיל, לא יכול להגיד, לא אכפת לי, אני רוצה את זה. מה, אני לא יכול לרצות להרגיש רע. אבל אם אתה באמת מסוגל לרצות להרגיש רע, זאת אומרת, אני עכשיו רוצה להרגיש רע, אני רוצה למנות על עצמי את החיים. ככה בא לי, מה הסיפור? אבל לא תמיד אנחנו שואפים לטוב ולהרגיש טוב? שואפים, ולכן תמיד סובלים. אוקיי. נכון, אבל זה אותו דבר. אבל הנשמה רוצה... תראי, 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 עובדתי... גם הגוף שלנו רוצה להרגיש טוב. תסתכלי, המציאות היא, המציאות שיש פה קיר, נכון? נניח, אבל מה שיותר בטוח שבחיים יש טוב ורע, זה אנחנו סגורים על זה. עכשיו, ככל שאת יותר רוצה רק טוב, ככה את יותר רבה עם זה שיש גם רע. זהו, עכשיו תבחרי מה את רוצה. לקבל את הרע כמו טוב. השאלה נשאלת היא, לא, אבל אם את תקבלי אותו כמו טוב, אז הוא כבר לא רע, אז לא יהיה חיים. אז את צריכה שהוא ימשיך להיות רע, אבל בו זמנית לרצות אותו כמו טוב. כי אם את באמת אוהבית הרע, אז גם זה לא עשינו שום דבר, כי אז כבר אין רע, אז עוד פעם ביטלנו את המשחק. צריך שעדיין נחשוב שזה רע, אבל בו זמנית לרצות את זה. שזה רק חולה נפש, עם פיצול אישיות יכול לחשוב כך. שזה מה שטוב, פיצול אישיות. פיצול אישיות שהוא רואה מכל איזה ביות. יפה, בדיוק, יפה. ואיך עושים את כל... ואתה לא מקבל סחרחורת? לפי ה... אבל אתה רוקד עם הסחרחורת. לסיבוב. אתה מסתחרר ונכנס למעגל. כן. עד שאתה נהנה, דרך אגב, אם אתה משתחק כל כך מהר, אתה כבר הופך להיות הריקוד ואתה כבר לא יודע שאתה רוקד. זה סופי. עצם זה שאתה בחשיבה המעגלית הזאת... הסחרחורת מעלימה אותך בעיקרון, הסחרחורת מעלימה אותך. הקטע של ההיפוכים, אני רוצה, אני לא רוצה, אני רוצה, אני לא רוצה, אני רוצה, אני לא רוצה, אז יש בן אדם שסובל מזה, ויש בן אדם שהוא מתמסר לזה ואז הוא חווה שלמות. עוד פעם. אני רוצה, אני לא רוצה, אני רוצה, אני לא רוצה, אני לא יודעת מה אני רוצה, עצבנית. יש, מה האמת? מתחיל להתבונן, אני גם רוצה, גם לא רוצה, גם רוצה, גם לא רוצה, גם רוצה, גם לא רוצה, עד שאת מגיעה לשווה, וואלה, זה כבר לא משנה לי. את כאילו הופכת את הקונפליקט לסוג של מינוף, לא לסוג של... זה כמו נגיד ששני אנשים נותנים אגרוף, ואתה עומד באמצע, אבל אתה יכול או לעמוד באמצע, או להשתמש בהם, כאילו, הם כאילו תומכים אותך שתהיה למעלה, בדיוק, בדיוק, בדיוק. אתה יכול להגיד, החיים האלה הם אכזריים, אני לא יודע מה אני רוצה מעצמי, ואתה יכול להגיד, וואלה, איזה חיים יפים. אני לא יודע מה אני רוצה לעצמי, לכן אני משוחרר. אבל תגיד לי, אתה חושב שאפשר לחיות ככה לאורך הזמן, או שזה עבודה אינטנסיבית? אפשר לחיות ככה לנצח. לנצח? כאילו זה נראה לי שזה דורש תרגול מאוד גדול, כמו שאתה מחדר כושר, מאוד מאוד גדול. את שואלת איך מתחזקים את זה בשוטף. כי זה מתחיל להיות כי זה גם שוב אתה רוצה להימנע מקופית, אבל נכנס לקופית אחרת, גם לוקח את השיטה שלך. גם זה עצמו קונפליקט. אז בעצמו זה קונפליקט, ואז אני נכנסת שוב לך. גם להגיד אני לא רוצה להיות בקונפליקט, גם זה קונפליקט. וזה כבר נכנס איזשהו כזה סחרחרה כזאת, שאתה עוד פעם, אז עצמה זה עדיף כבר לשאר במוכר והידוע. אז תשאר לי במוכר והידוע, אבל גם במוכר והידוע אתה לא רוצה אותו. כן, נכון. אז אתה רוצה ללכת לשם, גם שם אתה לא רוצה אותו. השאלה באמת, אם יש... אני אגיד לך מה עושים. את רוצה לדעת, את רוצה לדעת, אני אגיד לך. האמת היא שמה שאני אומר, מה שאני מסביר, זה אחד הדברים הכי מפחידים שיש בעולם. כי אם אתה מתחיל לעשות את זה ברצינות, אתה מתחיל לפחד שאתה הולך באמת להיכנס בקיר. באמת. אני לא מאמינה שאני יכולה להכניס. לא, לא שזה עובד. שליטה, שבטעניקה, הנושא לפעמים זה שליטה, זה סוג שאתה צריך let go. לא, פה זה 0% שליטה. אבל בסדר, זה בדיוק הנקודה. אני יודעת כמה זה מפחיד לשחרר לגמרי. זה פחד מפחיד לגמרי. קרה לך פעם שהלכת ברחוב, אמרת לא אכפת לי מה יקרה בכלל ב-0%. אני לא דוגמה לדבר הזה. אני יכולה להתאמן על זה, אבל אני מתה להיות במקום הזה, כן? כאילו שלא אכפת לך מעצמך בכלל. כן. רבי נחמן אמר פעם, החוכמה מאין תימצא, שמישהו חכם משים את עצמו כאילו הוא לא בזה העולם כלל. אתה כאילו מוטרד מהבעיות שלך, כאילו אתה לא נמצא. אבל רבי נחמן אומר לי מסופר שהוא היה חווה את עצמו כאילו הוא לא נמצא. כאילו זה לא, הוא לא נמצא בכלל, לא מבין מה אתה רוצה ממנו. אבל זה לא אדישות ואפתיה? גם לזה הוא אדיש ואפתי. מה זאת אומרת? הוא אדיש ואפתי גם לזה שזה אדישות ואפתיה. זה מכלול, זה גם יש בזה גם וגם וגם. מצד מסוים זה אדישות ואפתיה, אבל מצד שני,
הוא מתמסר למציאות. להתמסר למציאות זה אדישות ואפתיה. אם בן אדם מגיע להרמוניה עם המציאות ואומר, לא אכפת לי מה קורה, זה, את קוראת לו אדיש? הוא לא אדיש, הוא ערני. הוא ערני למצב, הוא ערני למציאות, והוא מתמסר אליה. למה זה לקרוא לו אדיש? לקרוא לו, וואלה, הבין את אלוהים, מתחבר איתו ביחד, הוא ערני לכל החשיבה של אלוהים. הוא הצליח להסתנכרן איתו. ואם אתה מסתנכרן עם המציאות, מצד אחד אתה כאילו שקוף, מצד שני אתה בשיא הזרימה. עכשיו תראי, מה שאני אומר שהתהליך הזה הוא תהליך מאוד מפחיד, כי הבעיה שאתה מתחיל לקחת את הדברים שאתה בטוח בהם, מתחיל להטיל בהם ספק, אתה אולי אני אשתגע, אולי אני הולך לצאת מדעתי, אולי אני לא יודע מה. הפחד הכי גדול זה אולי אני גם הולך למות, ויותר גדול מזה, אני גם מפסיק לדעת שאני קיים בכלל. אם זה מגיע לכזאת רמת שיגעון, שאתה כבר אפילו לא יודע אם אתה קיים בכלל. אוקיי, זה בכלל עבוד, כאילו עבוד לו. ובצד שני, אם אתה לא מפחד, אתה הולך עד הסוף, אז אתה מסוגר את הנושא, זה הכל. כי רבי נחמן דרך אגב, בספר שלו, כתב שלהיכלל בין סוף, בן אדם צריך את ביטול כל הרגשיותיו וחומריותו. בן אדם צריך להגיע למצב שהוא מבטל את כל מה שהוא מרגיש, את כל החומר שלו, שהוא כאילו לא מרגיש שום רגש. אם אתה מרגיש רגש, זה בעצם אומר שאתה לא מרגיש את הרגש השני. גם כלפי החומר שלו. וגם את החומר שלו, אתה כאילו לא מרגיש את הגוף, אתה לא מרגיש כלום, אתה לא מרגיש אפילו שאתה, ורבי נחמן אומר, ולא ידע איש שהוא לא יודע אפילו את עצמו. זאת אומרת, שאתה אפילו לא מרגיש שאתה קיים. לא רק שאתה לא מרגיש שום רגש, אפילו אתה לא מרגיש שאתה קיים בכלל. ואז אתה הופך להיות אלוהים, לצורך כלל. אתה עושה סקס עם זה? הכל, אתה עושה סקס עם המציאות. פול. כן? זה סוג של תודעה. זה 100%, זה, את הופכת להיות, את כאילו הופכת להיות אלוהים על אמת. לא בכאילו, לא בחצי חצי, לא במשתקפות, את נהיית הוא האמיתי המקורי. זה בעצם אתה נהפך להיות ישות, שהתודעה שלך היא במקום אחר. אתה הופך להיות הישות המקורית, לא ישות, אתה כבר לא ישות, אבל לפני הישות. למה לפני? כי ישות זה לא הכל. ישות זה כבר, יש משהו ויש אתה. אתה הופך להיות, אם כבר אין אני בכלל באמת 0%, אז אתה כבר כלום. אז אתה הופך להיות המקורי. אז אתה בעצם חוזר להיות מה שהיית לפני שהיית, לצורך העניין. זה בר השגה? וזה לא בר השגה, ולכן זה... אנחנו רוצים להשיג את זה? אה? אני רוצה? לפני שהתחלנו את השיחה הזאת, מה אמרתי? אני אסביר לך מה טוב בלהישאר פה, לא? אבל מה אמרנו אחר כך? אבל את רוצה שיהיה לך אפשרות לגוון, נכון? אז את רוצה שיהיה לך אפשרות לגוון. אז אני אומר, אה? אני חושבת שזה יכול לבוא. אם זה אפשרי, כן, זה אפשרי. כן, זה אפשרי. לא רק שזה אפשרי, עד שהבן אדם לא יקבל את זה, הוא ממשיך גם לרצות את זה. תכלס, מה שהבן אדם בסוף רוצה, זה פעם אחת להרגיש להיות משוחרר ב-100%, פעם אחת שהוא יהיה מרוצה, פעם אחת להיות מרוצה בלב שלם, פעם אחת. רגע אחד, לעמוד מול המציאות ולא להתלונן שום תלונה. אכלו לי, שתו לי, אבא שלי, אמא שלי, דוד שלי, בשביל אכלו. זה יוצאות לצאת מהגבולות של עצמך. מכל הגבולות, לא של עצמך, מכל הגבולות. מכל הגבולות שאתה מכיר, אני לא יודעת, זה עצמך מבחינתי. לצאת מעצמך, דרך אגב, כי הגבול הכי גדול זה עצמך. אני ברשותך חייבת לצאת לעשות את זה. סדר. טוב, הבנו? נעשה הפסקה.